Да, это во время финансовой модели, там, это с питанием. Нашим, чем стеклим алену, эмоции нет хомушим. Нашим, чем стеклим алену, ומעבירים את המידע לחמאס, לארגונים האחרים. וזה אחד הדברים שלא על המורות, חמש מורות ואת החלל מלנו בעצמנו, בזכות ההיגיון שלנו. ואת הטריטן זה בערך בן אדם שהוא עומד על הגג, על הגבעה, אולי יש מכשיר קשר, אולי טלפון, אולי משקפת. הוא מסתכל, בוהה, רואה מה אנחנו עושים, כמה אנשים אנחנו, איפה אנחנו נמצאים. הוא מעביר את המידע הזה הלאה. לפיכך, זה אחד הימים הגדולים עלינו. שעבירו את הדברים האלה הלאה. והמקרים, היה לנו מקרה שאני, התותחן והמפקד שלי זיהינו בן אדם על הגג, שהוא היה קצת קרה, קצת היה למעלה, הסתכל, התכופף, ולפיכך החלטנו שזו התנהגות קצת חשודה, ירינו באותו שפה גזים והרגנו אותו. זה לא שהיה לו איזה משקפת או טלפון או נשק, פשוט בער בנו, קצת התכופף, קצת התרומם, אנחנו קראנו לזה שהוא שחק קצת קצת מחבואים, וזה בעצם מה שהפליל אותו. עד היום אני לא יודע מי זה היה, או מה הוא עשה, או מה הייתה המטרה שלו שם.